תקשיבו, מישהו הגיב לי בסרטון, בחרנו בבחורה הנכונה להיות מפורסמת. ואני אוכלת לזה תסביך, כאילו, אתם חושבים שאני מפורסמת? אני כמוכם, רק שבטעות אני מעלה סרטונים ובטעות עושים לי לייקים. אבל אני אחת מכם, כאילו, אל תחשיבו אותי איתם, עם האלה שאנחנו מסתכלים עליהם ברחוב ואומרים להם, היי, ואז הם כזה, אני לא הם. אימא'לה, אני לא הם. אתה שהייתי כזאת? בחיים הייתי מגילה כזאת, צנוב איתך בסט. הייתי? רק איתי. בסדר, עלייך מותר לי, אתה חותקת עליי, בשביל זה את מתקיימת. פאק! מה, אתם מסתכלים על הסרטונים שלי וככה אתם רואים אותי? אנחנו חברים. אני מבקשת שאתם לא תשימו אותי בקטגוריה שהיא לא אני. למה בקטגוריות מסוימות? קודם היא שאלה אותי אם אני זורמת איתה. בדרך כלל אבל הם מדלגים על החלק הזה. מאיפה את יודעת? אני באמת לא יכולה שתגידו לי את המשפטים האלה. עם ההגדרה הזאת באה האחריות שאני לא מוכנה לשאת את האחריות הזאת. אני ילדה. 21 זה עדיין ילדה, נכון? אני נערה זה נערה מתבגרת. אני בחורה זה מרגיש לי כבר מבוגר. אני סך הכל מישהי שמעלה סרטונים שאתם אוהבים. אני אוהבת אתכם ואני מעריכה את זה, אבל אני לא מפורסמת. למה זה חורה לי המשפט? שמישהו יפסחלג אותי. את לא עושה גל גדול. לא. אבל את גם לא את. motherfucker. אני לא מפורסמת. אם הייתי מפורסמת, אני הייתי משהו שאנשים נותנים לי יחס מיוחד. מי נותן לי יחס מיוחד?